אתה הבייבי שלו, אחי. אתה הבייבי של בורא עולם. עכשיו יעץ לי הנכד שלי. אני נמס מפניו. יוצא עם עיניים כחולות, בן פורת יוסף, עיניים גדולות כחולות. וקוראים לו איגלי, אז זה גם נכנס לי חיבור איתו, איגלי. זה פדיחות. היום הם היו באיזה תור לזה בדיקות, אז התינוק היה איתם. אז איזו אישה שאלה, יו, איזה תינוק חמוד, איך קוראים לו? אמרו לו איגל. מה זה השם? זה שם של זקנים, אחי, מה זה השם הזה? בקיצור, אז אתה יודע, הוא קראו על השם שלי. אני מסתכל עליו ואני מתפלל לבורא העולם שיגדל בעזרת השם להיות תלמיד חכם. אני אומר, הנכד המתוק הזה, הרי משהו ירצה, משהו שאני יכול לתת לו, אני שם בשבילו, אחי. אני שם בשבילו. כן, יש לי חסך גם עם בנים, אין לי עם בנים בשבילי, אז עכשיו בא לי נכד, אז זה כאילו, אתה יודע, זה כאילו משלים לי את הפאזל. אז זה כאילו בשבילי, תחשבו, הבייבי הקטן, אז המתוק הזה, הוא עכשיו לא יודע לבקש, הוא יודע להיות חמודי כזה, מתוקי כזה, מחיים שפנבנות וזה, אבל הוא עוד מעט יבקש, זה יגיע, אתה יודע, זה מגיע. סבא, מחנוכה, מבורים, סבא אופניים, סבא סקטים, סבא אוברבורד, שמוברד, אתה יודע, כל הדברים האלה. מה אני יכול לעמוד בפניו? בייבי, אתה לא יכול לעמוד בפניו, אני חושב שזה בייבי שלך. אתה הבייבי של בורא עולם, אחי. אתה הבייבי שלו. אתה בייבי שלו, הוא רוצה לתת לך, אבל יש לו תנאים. יש לו תנאים, הוא אומר, בייבי מסתכל על סבא וסומך רק על סבא. תאר לך שהנכד הזה יבוא אליי, יגיד לי, סבא, אני רוצה אוברבורד. ואתה יודע, סבא? אם לא תיתן לי, אני אלך לסבתא. אני אגיד לו, לך לסבתא, אין על הלכה, ותאר לך לחדרים שלך. מה, אתה לא סומך עליי? אתה מכניס לסבתא לתמונה, אחי? לך לסבתא. נכון או לא? ככה הקדוש ברוך הוא אומר. אתה סומך עליי, אתה סומך גם על הרופא, אתה סומך עליי, אתה סומך על דודה, אתה סומך על סבתא, אתה סומך על אמא, אתה סומך על אבא. אומר לך הקדוש ברוך הוא לסדר איתם לבד.